טוב, אז לכל האמיצים שחזרו מהפסקה, שלום לכם. אנחנו, לפני שנעבור לחלק השני של המושב שלנו, אני רוצה להציג נתונים מספרים מדויקים של הפרקליטות, של מחלקת הסייבר בפרקליטות, לגבי הנושאים של הסרת תכנים, הרחקת משתמשים, סינון תוצאות חיפוש, הסרת דפים וכדומה, לשנת 2017. השרה דיברה על 3,000 ומשהו תכנים, התכוונה החל מ-2016, החל ממרץ 2016, שאז היא מינתה את הוועדה הבין-משרדית שמרוכזת בידי המחלקה שלנו, שאני עומד בראשה. אני אתן עכשיו נתונים שלא פרסמנו אותם בעבר, לגבי, רק שנייה, אני אתן גם לשאלות, לא, אל דאגה. אני אתייחס עכשיו, בקיצור, לינואר עד מאי 2017, כמובן זו לא המצגת. בבקשה. ובכן, פה ריכזנו את הנתונים על כל סוגי הפרסומים הבלתי חוקיים שאנחנו עוסקים בהם בפרקליטות, בכל מה שכינה פרקליט המדינה אכיפה אלטרנטיבית. הכוונה הייתה, כפי שהוא ציין, התמודדות עם העבירה ולא עם העבריין, עם הפרסום ולא עם המפרסם, עם התוכן ולא עם מי שעומד מאחורי התוכן. משפט פלילי, כידוע לכם, מבוסס על זה שיש נאשם במרכז. אין משפט פלילי אם אין נאשם. זאת אומרת, אם אי אפשר להגיע אל הבן אדם, אי אפשר להביא אותו לדין, ולפיכך אי אפשר יהיה לבצע את כל התהליך הזה, כן, שהוא תהליך מרתיע, הוא תהליך מחנך אולי, הוא תהליך משקם, זה כבר תלוי באיזה תיאוריה מחזיקים, אי אפשר לבצע את זה אם אין את הנאשם. וכמו שאמר פרקליט המדינה, וגם השרה בדבריה, לא ניתן לפעמים להגיע אל המפרסם בכלים של חקירה פלילית. ובכן, אנחנו פונים בבקשות משפטיות לספקיות השירות השונות, ובראשן גוגל כבעלים של יוטיוב בעיקר, אבל גם כסרצ' אנג'ין, כמנוע חיפוש, וכמובן פייסבוק, אבל בנוסף אנחנו גם בקשר מקצועי עם אינסטגרם, עם טוויטר ועם אחרים. אנחנו ממעטים לפעול כלפי ספקיות בישראל, מהטעם הפשוט שאז לא בהכרח מתקיים העניין הזה של חוסר יכולת להגיע אל הנאשם, מכיוון שאם החומר נמצא בישראל, אפשר לקבל מידע חקירתי מישראל, ולכן עיקר הפעולה תהיה באזורים שבהם הכלי הפלילי הקלאסי לא יכול לשרת אותנו, כי לא נצליח לקבל את הנתונים שיאפשרו לנו לזהות את מבצע העבירה. ובכן, 2074, תראו, הנתון הזה, 2074 זה כמות הבקשות שהגשנו ושהתכנים הוסרו. צריך להבין שבעצם עשינו פה, מבחינת המספרים, עשינו פה משהו שכמובן אפשר לפלח אותו לפילוח יותר מדויק, אבל זה היה גוזל עוד זמן. זה כולל גם פוסטים ספציפיים, כלומר תכנים ספציפיים, ממש פוסט אחד, גם יוזר, הרחקה של יוזר, שאז זה כמובן סנקציה הרבה יותר מרחיקת לכת, כמו שאתם מבינים, או דף שלם שמוסר, הכל בתוך הנתון המספרי הזה, ולכן הוא יכול להיות מעניין, אבל זה כבר להעמקת יתר, כמה מתוך זה זה יוזרים שהורחקו, כמה מתוך זה זה דפים שהוסרו. יוזר זה למשל יוזר של פעיל טרור מוכר. אז מכיוון שהספקיות לא מוכנות, לפחות הספקיות הגדולות, על פי הצהרותיהן, ואנחנו כמובן מברכים על כך, הן לא מוכנות שיהיה על הפלטפורמה שלהן פעילות של טרור, אז אם מישהו מזוהה כפעיל טרור, אז הוא יוסר ללא קשר לתכנים הקונקרטיים שהוא מפרסם, מהטעם, מבחינת החוק הישראלי, כי זאת פעילות בארגון טרור, ומבחינת פייסבוק או יוטיוב וכדומה, זה פשוט מעבר על כללי הקהילה שלהם שאוסרים על פעילות של טרור ושל פעילי טרור על גבי הפלטפורמה. אז כאמור, הנתון הזה הוא נתון שמאגד בתוכו סוגים שונים של הסרות של תכנים. וגם, מה שלא ציינתי, יש פה הסרה של דפים עם תפוצה מאוד רחבה בתוך הנתונים האלה. במסגרת הפעילות שלנו, כמובן ביחד עם גורמי הביטחון, שהם אלה שמביאים לנו את החומר, אנחנו רק הזרוע המבצעת, אנחנו לא הזרוע המנטרת כמובן. גורמי הביטחון השונים, שהם חברים בצוות הבין-משרדי שהשרה הזכירה,
כאשר אנחנו מקבלים מהם, כן, אנחנו לא מנטרים תכנים, אנחנו לא מבצעים את הפעולות האלה, הפרקליטות היא עדיין הפרקליטות, אבל יש כאן דפים שהוסרו, הסרה מלאה וקבועה, של מאות אלפי לייקים, כן, אם תרצו בפרמטר של פייסבוק, דהיינו שיש להם מאות אלפי אנשים שהביעו עניין לצרוך את התוכן, אם תרצו נניח לשם השוואה, אתם יכולים לבדוק אותי ולדייק אותי, אבל נדמה לי נניח שוויינט, יש להם נגיד 1.5 מיליון לייקים כמדומני, גלובס, סתם כדוגמה, נדמה לי מאות אלפי לייקים בודדים, כלומר, כלי תקשורת אם תרצו, או כלים שמשמשים למען הדיוק במה לטרור ולהסתה, שאנחנו שכנענו את הספקיות, כלים כאלה בתפוצה רחבה ביותר, הם חלק מהנתונים המספרים שאתם רואים כאן. אל יקל הדבר בעיניכם, וכשאתם רואים שהדבר הזה לא היה קיים עד לפני שנתיים שלוש, כפי שאמרו השרה ופרקליט המדינה. פרקליט המדינה סימן את יוני 2014, והשרה סימנה את אוקטובר 2015, אבל כך או כך, אנחנו מדברים פה על דבר חדש לחלוטין, שלפני תחילת הפעולה באפיק הזה הוא פשוט לא היה קיים. כמה מצבים אתם מכירים, כן, שעושים שינוי באכיפה, שלפני זה היה אפס, ועכשיו יש את הנתונים כפי שאתם רואים, בפרק זמן כל כך קצר. זה דבר שהוא דבר דרמטי מבחינת, הייתי אומר, ה-DNA התפקודי של הפרקליטות או של רשויות אכיפת החוק. אז כאמור, אלה הנתונים, אין טעם שאני אקריא אותם, כי הם הונחו כאן בפניכם לפרק זמן לא קצר. כפי שאתם רואים, מתוך הבקשות שהגשנו לספקיות השונות ושטופלו, יש כאלה שטרם טופלו, או יש כאלה שאנחנו עשינו להם גייטינג בהתחלה, נניח שגורם ביטחוני כלשהו מביא לנו את התוכן ואומר לנו, זאת הסתה לאלימות ולטרור. ההחלטה שזאת הסתה לאלימות ולטרור היא החלטה פרקליטותית, כן? או החלטה של שלוחיו של היועץ המשפטי לממשלה, שהוא בעצם אמון בהקשר של העמדה לדין. אז פה אנחנו עושים מין היבט מראה כזה על ההחלטה של ההסרה. אנחנו במחלקת הסייבר, מעבר לזה שאנחנו מתחילים לפתח כבר את ההתמחות בנושאים האלה, כמובן מתייעצים ומקבלים הנחיות מלשכת היועץ המשפטי לממשלה, מפרקליט המדינה ומהמשנה לפרקליט המדינה לתפקידים מיוחדים והמחלקה לתפקידים מיוחדים, שהם בעצם הגורמים שעוסקים בעולמות האלה מימים ימימה, בעיקר בהקשרים של כמובן העמדה לדין. כאן אני שם, אגב, פה בשקף הקודם, זה כלל סוגי הפרסומים הפוגעניים, לא רק הסתה לאלימות ולטרור, שזה העיקר, אלא גם דברים נוספים שגם השופטת ארבל הזכירה, או אני רגע אנסח את זה במילותיי שלי, הכוונה פה גם לפגיעות בעובדי ציבור, לשון הרע, פגיעה בפרטיות, איומים, הטרדה מינית, דברים מהסוג הזה, וגם התחלנו להיכנס בצורה עדיין מינימלית ומינורית לשני תחומים נוספים. האחד זה צווי איסור פרסום והוראות בחוק שאוסרות פרסום. זאת אומרת, אם למשל יש משפט לגבי קטין, לגבי הליך האימוץ שלו, זו דוגמה אמיתית, ובמשפט הזה נחשף הזהות של הקטין, אז יש כאן הפרה או של צו איסור פרסום, או של הוראות חוק ספציפיות, או של שניהם. אז כאשר זה מופר בתוך ישראל, אנחנו הולכים לפי העולם הקלאסי, כן, של העמדה לדין וחקירה לפי הצורך וכו'. אבל אם זה מתבצע ברשת חברתית ומשתמשים בדרך, דרך הספקיות הזרות כדי לעקוף את איסור הפרסום, אז ככל שאנחנו מתבקשים, אנחנו מנסים גם לאכוף את הדבר הזה. אנחנו מודעים לזה שכמובן היום בציבור התפיסה היא שלא ניתן בכלל לרדוף אחרי הפרה כזאת של צו איסור פרסום, אנחנו ערים לכך, ובכל זאת אנחנו נכנסים לנושא הזה בזהירות רבה, בזהירות הראויה. הנושא השני זה הגנה על קטינים ברשת. שוב, השופטת ארבל הזכירה את זה בדבריה, הנושא של הגנה על קטינים הוא נושא שאנחנו נכנסים אליו יותר ויותר, בין היתר בעקבות החלטות ממשלה בנושא של הגנה על קטינים ברשת והקמת מערך משטרתי שנקרא מערך מאור, ששותפים בו גם משרדי ממשלה נוספים. אז גם בהיבטים האלה, היבטים של בריונות רשת, של שיימינג, אבל שיימינג שהוא לא חיובי, אנחנו מתחילים להיכנס. אגב, אנחנו מזהים פה שיתוף פעולה פוטנציאלי מלא עם הספקיות, מהטעם שהספקיות בעצמן מצהירות ופועלות, ואני מניח שנועה תזכור את זה מיד, פועלות בתחום ההגנה על קטינים באופן אקטיבי, בלי קשר למדינה, עוד לפני שהמדינה בכלל התעוררה עם הנושא הזה. השקף הבא הוא שקף ספציפי, חתכנו
לחודשים ינואר עד מאי 2017 את הנושא של הסתה לאלימות ולטרור. מבחינה משפטית, הכוונה להסתה לאלימות, תמיכה בארגון טרור ופעילות בארגון טרור, זה מה שאמרנו לכם, דפים לצורך העניין של ראשי ארגוני טרור או של פעילי טרור מוכרים, הם דפים שהם למשל נכנסים לכאן. דפים מזוהי חמאס, דפים מזוהי קוטלה איסלאמיה, דפים מזוהי ג'יהאד איסלאמי פלסטיני, דפים מזוהי רביטל איסלאמיה, דפים של התאחדויות בלתי מותרות על פי החוק בישראל, אם הם נצרכים בישראל, מבחינתנו זו פעילות והתאחדות בלתי מותרת. אז בהיבטים האלה אנחנו התחלנו להיכנס, יש לנו אינדיקציות מגורמי הביטחון שהפעילות הזאת מורגשת גם בצד של מי שאנחנו פועלים כלפיו. אני כמובן לא אפרט, אבל יש לנו גם את המידע הזה, שהדבר הזה הוא אפקטיבי, ולכן, שאמר פרקליט המדינה קודם, 50 כתבי אישום, או 150 כתבי אישום, אגב, צריך להוסיף לדברים של פרקליט המדינה גם את הנתון בתוך בתי המשפט הצבאיים, יש עוד כתבי אישום על הסתה לאלימות ולטרור, ושי דיבר כמובן על הכתבי אישום בתוך מה שנקרא הקו הירוק, אבל יש עוד, בתוך מערכת המשפט הצבאית, עוד כתבי אישום על הסתה לאלימות ולטרור באזור יהודה ושומרון. מכל מקום, אם השאלה לגבי 50 או 150 כתבי אישום בתחום הזה, היא השאלה מה זה בעצם זומחת, או זה, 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 זה הדימוי של הנער שניסה לסתום את את הפרצה בסכר, אז כאן זה כבר נתונים מספרים אחרים, כאשר הם ממוקדים אך ורק לגבי ההסתה לאלימות ולטרור כלפי אזרחי ותושבי מדינת ישראל, כלפי, זאת אומרת, מה שנתפס כפגיעה בביטחון הלאומי של מדינת ישראל, וזה ביחד עם הכוח המרתיע של כתבי אישום שמסתיימים היום במאסרים בפועל, אנחנו סבורים היום, ועובדה שאנחנו משקיעים בזה תשומות, זאת אומרת, בסוף אנחנו לא עושים את זה סתם כך, אלא אנחנו משקיעים בזה תשומות, אנחנו סבורים שהדבר הזה כבר משיג אפקט אמיתי, וכשאני אומר אנחנו, אני לא מדבר רק עליי, אלא אני מדבר על כל שותפינו לפעילות הזאת בקרב גורמי הביטחון וקובעי המדיניות, מראש מל"ל, בתוך משרד רוה"מ, דרך כמובן משרד המשפטים, כל הגורמים שגם ישבו כאן, השרה, פרקליט המדינה, יועץ וכדומה. אז אלה כאמור הנתונים רק לגבי הסתה לאלימות ולטרור. שימו לב, אחוז ההיענות של הספקיות על הבקשות שמטופלות, אלה שעדיין לא בהמתנה, להסרה מלאה או חלקית של התוכן, זה 94.2%, אחוז גבוה מאוד, וגם זמן ההיענות הוא גבוה מאוד, הוא השתפר בצורה דרמטית. לכן אמרתי קודם, אילו היינו עורכים את המושב הזה, נניח לפני 3 חודשים, ייתכן שלצורך העניין חלק מהדברים היו מכוונים אולי ביתר סעט, נגיד לספקיות. ואנחנו רואים שהספקיות משתנות בעצמן, משנות את המדיניות שלהן, מגיבות לקריאה של המדינות וגם מגיבות בעצמן בכלל להתפתחויות כפי שהן תופסות אותן. אני מניח שנועה תרחיב על כך בהמשך. זה הפילוח האחרון שאני אציג לכם ואז נעבור לדוברים הנכבדים. יש לנו, אלה הנושאים כפי שציינתי שאנחנו עוסקים בהם. כאמור, רוב העיסוק שלנו בפרקליטות המדינה בנושא של הסרת תכנים, זה בתחום ההסתה לאלימות ולטרור. חלק מהעיסוק הוא בנושא של לשון הרע ופגיעה בפרטיות. בעיקר זה היה בשנה שנתיים האחרונות כלפי עובדי ציבור, השופטת ארבל הזכירה את זה בדבריה, אז אנחנו עסקנו בנושאים האלה בעשרות רבות של פניות ועשרות רבות של מקרים, וכאמור גם הנושא הקטן יותר שמתחיל לצבור איזשהו נפח, אבל עדיין נפח קטן, הפרת הוראות של איסור פרסום. אז עד כאן הצגת נתונים שרציתי להביא בפניכם, האמת לפני הפסקה, אבל בחרתי לעשות את זה בסוף אחרי הפסקה. עכשיו,